לכולם, אני מאור סטולדו, אני נמצא בספר אילאי במגדל העמק, ואני רוצה להראות לכם איך אני מכין גלגלים חלקים עם הדגחת קיר פשוטה. אז אבישי, אני מגיע לצלם פה את הגלגל הזה. זהו, אני מרשה כזה. יש לי כאן גלגל שחטפתי במקדחת כוס, וכמו שרואים הוא לא כל כך משוייף. חיברתי שופים לגלגל ומכל המקדחת. עד עכשיו זה היה שיוף עם נייר ממש מפוספס, ועכשיו אני עובר לבד שיוף יותר עדין. אני רוצה לגלגל מסוייף, עבור לי יפה ואפילו רותח. טוב, זה חמשת הגלגלים, שמקודם התחלתי את הראשון. אחרי שיוף במקדחה, בצורה של, בסגנון של מחרטה, זה יוצא ממש יפה. משויף וחלק. אוקיי, אז כרגע יש לי חמש גלגלים. למישהו יש רמז למה הגלגל החמישי? ועכשיו אני אדביק את זה עם דרך החברים, שאגב, מסובך לי יותר. חברה מעולה. עשית המכונית בהדבקה. דרך מדרים. ונחכה פה שעה ונוכל להוציא להתחיל שיוף. טוב, אז חזרתי מבית ספר אליי ועברתי למצלמה האיכותית שלי. זה המכונית אחרי הדבקה. צריך עוד שיוף. אני כבר אעבור לשיוף בדרמל חשמלי. וזה הגלגלים. ואנחנו עכשיו ממשיכים. טוב, עכשיו אני ממשיך את המכונית. אוקיי, אז מה שנשאר לי זה קצת הדבקה וזהו, הרכבת הגלגלים ולצבוע בלקה שקופה, שלזה אגב אני הכי מחכה.
ועכשיו אנחנו יוצאים החוצה, לטבוע בלקה. אוקיי, הגיע הזמן לרסס בלקה שקופה ומבריקה, ובואו נראה איך זה ייראה אחרי זה.